ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנקיז. אני עופר שלי, והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל. אז שלום לכולם, וברוכים הבאים לסרטון מיוחד של מאנקיז, שבו אני אלמד אתכם כיצד אתם לוקחים קובץ אקסל או קובץ גוגל שיט, שבסוף אתם מייצרים אותו לקובץ אקסל, והופכים אותו אה, ל-JSON, ולאחר מכן, עם כלים של מאנקיז, של מחולל סכמות ועוד, תוכלו אה, לחבר אותו לקולקשן collection ובעצם לייצר לעצמכם בדאטאבייס קולקשן שתוכלו לתקשר איתו עם מידע שלקוח הביא לכם בקובץ אקסל. עכשיו מי ששואל את עצמו למה לעבוד ככה מלכתחילה שהיוזר צריך לעבוד באקסל קודם ואז אנחנו נייצר את המערכת אז שתי סיבות עיקריות. אחד, יש לי בעצם ליוזר שלכם כבר אקסל עם כל המידע שהוא צריך, ועכשיו אין לו כוח לתקתק אחד אחד. יכול להיות שבמוצרים חדשים לא יתעלו את הבעיה במערכת שלכם לעשות את זה כבר, אבל יש לו כבר אקסל, אז חבל אה, לעבוד אה, פעמיים, מה שנקרא. אה, סיבה שנייה זה שעדיין אין לו כלום, וגם לכם אין כלום במערכת כרגע, אז אתם יכולים להגיד לו, תקשיב, סביר להניח שהוא כן יודע איזשהו אקסל, או שאפשר לעשות לו איזשהו בשעה, או חצי שעה, קצת לסבר איך הוא עובד עם אקסל, או גוגל שיטס, ולהגיד לו, תקשיב, תעשה לי את בדיוק עם כל המוצרים, או כל הפריטים שאתה צריך, עם כל המאפיינים שלהם ואז אתם תוכלו עכשיו, בסדרת הסרטון הזה, להפוך את הדבר הזה לקולקשן ולאחר מכן בקלות לייצר לעצמכם אפילו ראוטר והתחברות למונגו דרך ה-Node.js אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. טוב, אז אני מניח שלמטה אני אשים לכם לינק לקובץ הזה של אקסל, אתם יכולים לקחת גם כל קובץ אקסל שיש לכם, כל עוד הוא גיליון אחד כמובן Uh, ובוא uh, נגיד שאני רוצה להפוך את זה לג'ייסון אז שימו לב, קודם כל, uh, תלמדו, אם אתם באקסל, אז אתם כמובן יודעים לשמור את זה כאקסל, אם אתם בגוגל שיטס, חבר'ה, כדי לשמור קובץ לסיומת של אקסל, אתם פשוט הולכים לקובץ, ועושים הורדה, ובוחרים מייקרוסופט אקסל. בוא נגיד שכבר הורדתי את הקובץ הזה, אוקיי? שוז נקודה e lsx, אוקיי? זה הסיומת של אקסל. ועכשיו שימו לב לכלי מיוחד שיש לכם אצלנו במאנקיז. אז העברתי את עצמי כאן למטה, ואם תרדו למטה במאנקיז במאנקיס.ioil, חבר'ה, אוקיי, האתר הרגיל שלנו, שימו לב שיש לכם אה, בכלים החשובים ממיר אקסל לג'ייסון, אחר כך גם נדבר על המחולל טפסים וסכמות, אבל נתחיל עם הממיר אקסל לג'ייסון. ולאחר שלחצו עליו תגיעו לעמוד הזה, ופשוט תלחצו על בראוז, אוקיי? תמצאו את הקובץ, הנה יש לי כאן את הקובץ של השוז. שימו לב, הוא יצר לי uh, כאן סוג של ג'ייסון. עכשיו, אני לא לוקח את זה as is, אני יכול לעשות את זה download as is, אבל אני לא לוקח את זה as is, אני לוקח רק את המערך שיש לי בתוך הגיליון האחד. אוקיי, כי ככה הוא נקרא ראשון הגיליון האחד, אתם רואים מכאן עד לכאן. אני עושה לו העתק. עכשיו, דרך אגב, אם הייתם רוצים את ה-ID, מה שאתם יכולים לעשות רגע לפני שאתם בעצם שומרים את הקובץ, אז כל מה שאתם צריכים לעשות אם באמת אתם לא רוצים את ה-ID או לפעמים איזה עמודה מסוימת, אתם פשוט באים אליה, כפתור ימני ומחיקת העמודה. כרגע הוא קצת מסתיר לי את זה, אבל נוחץ כאן, ואז אני שוב בא לקובץ, עושה הורדה ועושה מייקרוסופט אקסל. עכשיו אם אתם לא רואים את האפשרות לעשות הורדה מייקרוסופט אקסל, לא, הוא לא נותן לכם למחוק מהלינק שנמצא למטה, אז חבר'ה תיצרו קודם כל יצירת עותק, ואז על העותק שאתם יצרתם אתם יכולים לעשות את מה שאמרתי. עכשיו בואו נחזור שוב ee, בעצם על ג'טסון שהוא יצר לי. עכשיו שימו לב שזה יעשה איזה שיבוש קטן שאני אגיד לכם, אבל שוב אני לוקח מהמערך של הגיליון עד לסוף של המערך, אני עושה העתקה, ופתחתי את הקומפס, התחברתי לשרת שלי, בואו נגיד שאני אלך כרגע לדטאפס שנקרא IDF7B, אני אצור בו קולקשן שנקרא שוז, אני בא לפלוס לוחץ שוז. ולאחר אה, שלחצתי על השוז, אני לוחץ עלי דאטה. שוב, אני עושה מוקד הנחה שראיתם את עונה 11 במאנקיז. אוקיי? אפילו בגרסה החינמית, לפחות ראיתם את הדבר הזה, שאתם מכירים קצת מונגו קומפס ונוד.ג'י.אס. אני לוחץ את דאטה, אינפורט, אה, לא, צריכה אינסרט דוקומנט. אני מסמן הכל כאן ומוחק ולוחץ קונטרול V. עכשיו, שימו לב שלפעמים יש שיבוש קטן, בגלל שהיה שם תגליון אחד בעברית, אז צריך פשוט את זה כאן בהתחלה למחוק. ולוחץ אינסרט, ושימו לב שהוא הכניס לי, אם אני אהפוך את זה למצב אקסל, את התשע רשומות, וזה עובד מצוין. עכשיו מה שנשאר לי לעשות, זה בעצם להתחבר לקולקשן הזה דרך Node.js. אז איך אני עושה את זה? במהירות. אז תקלו, אני כבר בעיקרון נמצא כבר בפרויקט אה, שהתחלתי אותו, יש לי כבר ראוטרים וכולי, נגיד שאני ארצה ליצור עצמי עוד רגע ראוט של שוז, אבל לפני זה אני צריך הרי לייצר לעצמי מודל, אני אצור לעצמי את הקובץ שהוא מודל נקרא לזה, Js. עכשיו, כדי לייצר במהירות סכמה, חבר'ה שימו לב, אני מזכיר לכם כלי חדש שיש לנו במאנקיז, שוב חזרתי למאנקיז.סיון.יל ואם תרדו למטה, הפעם במקום ללחוץ על הממיר אקסל לג'ייסון, תלכו למחולל טפסים, תכף גם תעשו רפרש, זה נקרא כבר מחולל טפסים וסכמות, אוקיי? תלחצו על מחולל טפסים וסכמות, חבר'ה. שימו לב תגיעו לאזור הזה. אה, כרגע זה האזור של היצירת טפסים. אה, אני אראה לכם את זה בסרטון אחר, איך היצירת טפסים עובדת וכולי, שזה גם כן נחמד שהוא מייצר טפסים וכולי. אבל כרגע בואו נדבר על הסכמות. אני לוחץ על הסכמה. יש שם גם סרטון מיוחד שמסביר על זה, ושימו לב שכל מאפיין שאני רוצה אני לוחץ כאן, אוקיי? למי שלא מכיר את זה, אני פשוט לוחץ כאן ונותן לי את הקוד. עכשיו בואו נמלא רק אחד מתוכם, ואני מזכיר לכם שבעצם אני צריך למלא את המאפיינים הבאים, name, company ID, info וכולי, בואו נגיד אני מלא שני אחת את ה name ואת ה company ID רק כדי שיהיה ברור הקונספט. אז רואים כאן ב name אני כותב name, כאן אני כותב company ID. ב-companie ID נגיד, הופ... eh, בסחבניהם אני הופך את זה לסטרינג, וככה אני אמלא את כל האחרים, בואו נעשה לעצמי איזה חמישה דרך אגב אם אתם צריכים לחוק מישהו אז לוחצים פעמיים על ה-X אבל אני אמלא את כולם במהירות אוקיי, אז יצרתי עוד כמה, יצרתי שישה סך הכל eh, בואו נשים לב, האינפו eh, צריך להיות סטרינג, הסייזס גם כן צריך להיות סטרינג, כי זה מידות ממידה עד מידה, מידה, מידה והאימג' image URL, כמובן גם כן סטרינג, רק הפרייס הוא בעצם נשאר number וה-companie ID ואתם יכולים לראות למטה שהוא יצר לי כבר את הסכמה שלי, שזה נחמד ביותר. כמובן אולי באמצעות הייתי גם מוסיף כאן user ID אם צריך או משהו כזה. בואו נגיד שאת ה-Image URL אני לא חייב, זהו, אתם רואים עושים לי כבר לואו נל. ואז כל מה שישאר לי לעשות, זה לקחת את כל הדבר הזה, עוד משהו, אתם יש לי כאן גם, גם עוד חידוש, collection-אם. אני כותב שו, ושימו לב שהוא מייצר לי את השו מודל, ושו, זה עושה לי כאילו כבר את האקספורט כמו שצריך. אני מסמן הכל, עושה לו קופי. הולך לקוד של השואו מודל, לוחץ קונטרול V, אלט -F, f מזכיר לכם כדי לסדר את הפורמט, שומר את זה חבר'ה, וזהו זה, יש לי חבר'ה סכמה מוכנה עם ולידי ג'וי, ועכשיו אני צריך רק לייצר איזה ראוטר זריז, אז אני הולך לראוט, מייצר לעצמי ראוט שנקרא שוז. מזכיר לכם, תמיד יש לי את האינדקס שאני יכול לעשות לו העתק הדבק, עושה העתק הדבק. אני אחסוך לעצמי את ה-try-catch, אני אעשה ישר לצורך העניין uh, let data שווה await uh, shoes model נקודה find שימצא לי הכל, כמובן הייתי צריך כאן uh, גם try-catch אבל אני חסכתי לעצמי, rest.json.data וכל מה שאפשר לעשות זה בקונפיג ראות uh, בעצם לעדכן שיש לי את ה-shoes הזה אז אני הולך ל-configureouts, uh, כמו שלימדתי אתכם בעונה 11, כותב כאן שוז, כאן עושה לעצמי יבוש לשוז, כזה שוז R, require 100 מהשוז. Uh, שימו לב שבאפ, רק שיהיה ברור, אני עובד על uh, פור 3.002 ועכשיו שאני אלך לדפדפן שלי, סליחה, אני גם אשנה כאן את הזה לשוז R, שכחתי את זה, ועכשיו שאני אלך לדפדפן שלי ויעשה רפרש, שימו לב חבר'ה שאני מקבל בעצם ג'ייסון של הנעליים וכמובן מכאן יכול לעבוד כמו שאנחנו רגילים ושימו לב, פחות מ-10 דקות, אפילו פחות מ-5 דקות יצרתי לעצמי גם את הקובץ אקסל, גם עשיתי לו יבוא בתוך הקומפס, גם יצרתי לעצמי את הסכמה ובעצם חיברתי את הכל ואתם יכולים לראות איזה מהר זה עובד ברגע שיודעים לעבוד נכון Uh, וזהו חבר'ה, עד כאן, אני מניח שאני גם אעשה סרטונים נוספים על הנושא הזה ועל כל מיני מחוללים שיצרתי במאנקיז. Uh, אני מזכיר לכם, uh, לבקר אותנו במאנקיז פרימיום, שתיים מאנקיז.ציון.il, יש שם עוד מאות סרטונים שלא קיימים במאנקיז הרגיל חבר'ה, כולל סרטונים על React, uh, אוקיי, יש כאן עוד עשרות סרטונים שלא קמים בעונה הרגילה. Uh, גם uh, כל מיני תרגולים, כולל על uh, איך להתחבר למפות בריאקט, איך לעשות גרפים בריאקט, רידקס החדש, אוקיי okay, של הטולקיט, איך לעבוד מולו, Node.js, כיצד תקשר בין uh, uh, Node.js לצד לקוח, uh, כיצד לעלות קבצים, ועוד המון המון מידע שלא קיים במאנקיס הרגיל, כולל תרגולים על JavaScript הרגיל, מתקדם, ועל אקמה 6. אז זהו, עד כאן חבר'ה, ונראה אתכם בסרטונים הבאים.